אנחנו בהמשך לימוד התניה, ברוך השם איזה זכות להתמיד בלימוד התניה. ואנחנו הגענו לפרק תום, פרק י' זיים, שבו האדמו"ר הזקן יתחיל לבאר, אסמך כל מה שהוא לימד אותנו כבר, על בר הבינוני, הוא יבאר את הפסוק שבו הוא בעצם פותח את התניה, יותר נכון את שער הפתיחה כידוע, שבחלוקת התניה בלימוד השנתי, אז... השער הוא חלק מהלימוד, ושם האדמו"ר הזקן אומר לבאר בדרך ארוכה קצרה, איך קרוב אליך הדבר מאוד, ופיך ובלבבך לעשותו. שכל הלימוד פה של ספר התניא לדרך הבינוני, היא קרובה לכל אדם, היא דרך כל אדם, ואחרי כל מה שהוא הסביר לנו, איך שעבודת הבינוני באופן של מוח שליט על הלב, ואיך שהוא השם יהיה במוחו, ושעיקר עבודתו היא לא, בעבודה פנימית עם הלב, עם אהבה בוערת כל הזמן, אלא על ידי שליטת המוח בהתבוננות שלו, הוא מצליח כל הזמן לעבוד את השם בזה שהוא במחשבה, דיבור ומעשה, הוא לא נכשל. אז על פי זה הוא יבאר לנו את הפסוק, כי קרוב אליך הדבר מאוד. לפני כן, נתחיל עם איזה ניגון. אני לא זוכר במספרים, זה אני קורא לניגון הזה, הדבקתי עליו את הפיוט אשת חי. אוי נדה, אוי נדה, אוי יבמה, אוי נדה, אוי נדה, אוי נדה, אוי נדה, אוי נדה, Oh ya mama, oh ya mama, oh ya mama, oh ya mama, oh na na na, oh na na, tidi oh na ya mama, tidi oh ya mama, oh na ya mama, oh na na, oh ya mama, ya mama. Hoya mama hoy na ya mai hoy na na Tidi hoy na ya mama Tidi hoy ya mama hoy na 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 hoy na na Tidi hoy ya mama hoy ya mama hoy na na Tidi hoy ya mama hoy na na hoy Oh ya mama ma Tidi oh ya mama yo Oh ya mama yo na ya mama Oh ya mama ma Tidi oh ya mama ma Oh na Oh ya mama ma אז אנחנו מתחילים פרק י"ז. ובזה יובן. ובזה יובן, אחרי כל מה שאדמו"ר הזקן לימד אותנו על דרך הבינוני, יובן מה שכתוב, כי קרוב אליך דבר מאוד בפיך ובלבבך לעשותו. הפסוק הזה הוא בספר דברים, פרק ל', פסוק י"ד, כמה פסוקים יש שם? צריך לעיין בהם, פסוקים מאוד מאוד חשובים, ספר דברים. ולפני כן, לפני שהוא מגיע לפסוק הזה, משה רבנו אומר עוד כמה פסוקים מאוד חשובים. כי המצווה הזאת, שאנוכי מצווך היום, לא נפלט היא ממך ולא רחוקה היא. אבל במפרשים דנו על איזה מצווה מדובר פה. אז רש"י אומר שמדובר פה על, על, על כללות המצוות. כל המצוות שציוויתי אתכם לקיים אותם, תדעו. כמו שהוא אומר בהמשך, לא בשמיים, ולא מעבר לים, לא נפלטי, קרוב אליך הדבר. הרמב"ן אומר שזה מדבר על מצוות התשובה. שעבודת התשובה, אדם שחטא, כידוע גם איתנו עם הנפילות הכי קטנות שלנו, קשה לנו להודות שנפלנו.
קשה לנו לקום. וזה באמת אמרו שדוד הקים עולה של תשובה ליחיד, בזה שהוא למד להודות. למד להרים ידיים, לומר טעיתי. ועל זה באה מצוות התשובה, לומר שהיא לא נפלט ולא רחוקה. ככה זה דעת הרמב"ן. והרבי בא ומחדש שהמצווה הזאת מדברת על הגאולה. כן, יש מאוד סמיכות בין עניין של תשובה לגאולה. כן, עד כדי כך שגם הרמב"ן, ככה גם האדמו"ר הזקן, כן, אומר שישראל בסוף גלותן ישים תשובה ומיד נגאלים. התשובה, לא סתם חז"ל אמרו גדולה תשובה שמביאה רפואה לעולם. כי הרפואה הכי גדולה באה לתת תשובה ומענה למחלה הגדולה שהיא מחלות הנפש של האדם, על החטאים, על האבונות שלו, על קלקול המידות שלו, כל המידות המקולקולות של קנאה וקפדה וכן הלאה, בעצבות וכעס וכן הלאה וכן הלאה, עם כל מיני מעגלים שזה מתרחב ומתרחב בכל מיני עניינים. אז על זה הרבי בא ואומר, זה עניין של תשובה, וזה ככה גם הרב מרחיב על זה, מבאר את העניין הזה, הוא אומר שבעצם אפשר לראות איך זה, על אותו פסוק, שבהמשך מובא, כי קרוב לך הדבר מאוד בפיך, ובלבבך לעשותו, איך זה, השלושה פירושים האלה, הם מקבילים, שאפשר לומר שעניין של תשובה זה קשור ללב, כן? ושב רפל, שב לבבו, כן? לשוב עם הלב לשם, והרמב״ם, שהוא מדבר על המצווה בכללות, אז אפשר לומר שתמות תורה כנגד כולם, זה כנגד הפה, בפיך. והרבי, שתמיד מדגיש את העניין של המייס, המייס הוא העיקר, אז הגאולה מצליחה מעשים. כן, צריך לפעול, להביא את המשיח. אז זה, בפיך ובלבבך, זה על העשותו, זה הולך על בחינת על העשותו. כן, אז הפסוקים הם, כי המצווה הזאת אשר אנוכי מצווך היום, לא נפלט היא ממך, ולא רחוקה היא, לא בשמיים היא לאמור, מי יעלה לנו השמיימה, ויקחה עלינו וישמיענו אותה ונעשנה, ולא מעבר לים היא לאמור, מי יעבור לנו אל עבר הים, ויקחה עלינו וישמיענו אותה ונעשנה. כן, יש פירושים כל מיני של חז"ל לגבי הפסוקים האלה, וזה מסיים בפסוק, כי קרוב אליך הדבר. כן, זה לא כזה נפלא ולא כל כך רחוק, לא בשמיים ולא מעבר לים, אלא קרוב אליך הדבר מאוד בפיך ובלבבך לעשותו. כן? לכאורה, יש פסוק אחר שאומר, שמרחוק הבא נראה לי. מה, אז מצד אחד, כי קרוב אליך הדבר מאוד, מצד שני, יש פסוק שאומר, מרחוק הבא נראה לי. מה, אז איפה עבודת השם? האם ברוממות, בשפלות האדם, רוממות הקל או שפלות האדם? ועל זה היו הרבה הרבה, גם בחסידות וגם במוסר לפני כן, דרכים ועבודת השם. שעד כדי כך שאדמו"ר המציא אפילו יש לו איזה וורט, שגם אפילו תורת בעל שם והמגד ביחס לאבי, אדמו"ר זקן, זה כמו עבודה שלפני המבול, כך הוא התבטא. שעבודת האדמו"ר הזקן בהתבוננות היא מביאה לעונג וקירוב הדעת של האדם. כל העניין של החסידות היא לפורר חומות בין הרבי לחסידים, כן, לשבור שלפני החסידות הרב, הראש אישי, והיה רחוק ומופלא, התלמידים היו לבד, ובאו החסידות וקרבה בין אפילו למות גודל ההפלאה והערך בין הרבי לבין החסידים, באה ליצור קירוב הדעת, וככה גם בעבודת השם, כל התפיסה שהצמצום אינו כפשוטו, שאת הקשר עם השם אפשר למצוא בכל דבר, זה בא לקרב את העניין. ככה גם האדמו"ר הזה בא לקרב, לעשות קירוב הדעת, כמו הדרך קורבן, קורבן תודה, לגלות שהשם הוא קרוב אלינו מאוד. אז כן, עד כדי כך גם שגם הרמב"ם כשהוא מונה את הפילוסופיה, החקירה האלוקית, כן, הוא לא קרא לזה עדיין קבלה, אז הוא בעניין של לעולם משלש אדם תלמודו, את החקירה האלוקית הוא שם בשליש תלמוד, כן? שיש עניין של משלש בשליש מקרא, שליש משנה, שליש תלמוד, הוא שם את החקירה האלוקית בתלמוד. והדמור הזה כן, בלכות תלמוד תורה שלו,
ממונה את החסידות והקבלה, כן, החקירה האלוקית, הוא שם את זה בשליש מקרא. להפליא את העניין הזה שעד כמה זה פשט. פשט, פשט, כל הסודות, פנימיות הפשט, זה הסודות הכי עליונים, זה גם. אבל הדגש הוא פה על הקירור, על הקירור של התורה אליהם, כמה היא מגישה בקרובה אליהם. אז נחזור אל גוף התניא, וזה יובן. מה שכתוב, כי קרוב אליך הדבר מאוד בפיך ובלבבך לעשותו. ולכאורה זה כנגד שלושה, אפשר לסדר, זה כנגד שלושה לבושי הנפש, בפיך זה הדיבור, ולבבך זה מחשבה, מחשבת הלב, ולעשותו זה לבוש המעשה. יש מפרשים שזה כנגד ג' העמודים שהעולם עליהם עומד, בפיך זה התורה, בלבבך זה עבודת התפילה שהיא כנגד הקורבנות, והמעשה זה גמילות חסדים. נאמר זה כן שואל בלכורה, איך הכתוב אומר שקרוב אליך הדבר? ועוד מאוד, ועוד מדגיש שזה גם אפילו בלבבך, והרי בלכורה הוא בלבבך נגד החוש שלנו. להפך, הרי כל מה שהסברנו עד עכשיו, עד כמה בינוני הוא רחוק מעניין של להפך את תאוות הלב שלו, להיות מלא ליבו גדוש באהבת השם בוערה, זה לא פשוט, להיות בחינת ליבו חלל בקרבו, זה הצדיקים הגדולים. אז איך פה הכתוב אומר, שלעורר את הלב ברגשות של אהבה ויראה, זה דבר שהוא קרוב, זה נגד החוש, כי טבע האדם, יצא האדם הוא רם מנורם, הוא מלא במה, באהבות ועירות נפולות, באהבות תאהבות לאהבות לעיני העולם הזה. מצד שני, התורה היא נצחית, כן, כמו שהרמב"ם מביא בהקדמה, שהתורה, כל המצוות, התורה והמצוות שניתנו לנו, הם תקפים ונצחים לעולם ולמעד, הם לא בטלים. התורה היא נצחית, אז זה שייך בכל זמן, אי אפשר להגיד שזה היה שייך, אולי לדורו, לדור מדבר, דור דעה, שבזמן משה רבנו, אבל הדורות שלנו זה לא. חיית התורה היא מבחינת פלסטר, היא לא, איך אפשר לומר שהיא לא, היא לא תקפה לכל זמן. ועם זאת, שאין קרוב הדבר, ועוד מאוד, מדגיש, שאין קרוב מאוד הדבר, להפך ליבו מתאהבות עולם הזה, לאהבת השם באמת. נו, באמת, בוא לא, אדמו"ר הזקן, בוא לא נעבוד על עצמנו. זה לא קרוב מאוד הדבר, להפך את אהבות העולם הזה, וכל היראות, והפרנויות שיש לנו, והסטיות, כן, והדמיונות שיש לנו בלב, להפוך את זה לאהבת השם, תהיית השם אמיתית, באמת, כן? כמו שכתוב בגמרא, כמו זה מביא לזה, כמו חכם, כשמשה רבנו, גם כן בהמשך לפסוקים, פה מבקש, וכימה השם הלוקח השואל, נימח, כי אם נראה, שואל את הגמרא, אתו יראה, מילת זוטרתי היא, וכי יראה, משה רבנו אומר, מה כבר השם דורש מתכם? לראה אותו, ביג דיל. שואל את הגמרא, מה יראה? זה דבר כזה קטן? הרי זה דבר עצום. וכל שכן אהבה, ככה האדמו"ר הזקן ממשיך ואומר, יראה זה דבר משהו שהוא דבר חיצוני ממני, אבל אהבה זה צריך להיות מצד הקירוב, מצד בעירה פנימית שיש לאדם בתוכו לשם. באהבה האדם צריך לשנות את כל מהותו. הוא לא יכול להשאיר בתוכו איזושהי אהבה זרה. אז איך באמת הכתוב אומר פה, קרוב אליך דבר מאוד. וגם אמרו רבותינו זכרונם לברכה, לצדיקים דווקא ליבם ברשותם. זאת אומרת, דווקא הצדיק, הוא היפך את תאוות ליבו לאהבת השם. וליבו ברשותו, הוא כל ליבו גדוש באהבה לשם. אז איך, כמו שלמדנו לפני כן, על צדיקים ורשעים, רשעים ברשות ליבם. אז איך פה אנחנו אומרים שקרוב לכל יהודי לקיים תורה מצוות עם הלב? אז זה אדמו"ר הזקן ייתן פירוש חדש
הבנה חדשה לפסוק הזה. הוא אומר, אדמו"ר הזקן, אלא דלעשותו, רוצה לומר, האהבה המביאה לידי עשיית המצוות בלבד, שהיא ראותא דליבה שבתעלומות לב, גם כי אינה בהתגלות ליבו כרשפי אש. הקושי בסדר, איך שלא, במיוחד אם אנחנו מסבירים שזה מדבר על לבושי הנפש, הוא לכל כיוון. כתוב אומר, בפיך ובלבבך לעשות. הסדר הרגיל, אם זה מלמעלה למטה, זה קודם כל בלבבך, המחשבה, אחרי זה הדיבור, כן, המחשבה או הרגש, אחרי זה הדיבור, והרובד התחתון, הלבוש התחתון, זה המעשה הכי חיצוני. כך זה מתגלה מהפנימה אל החוצה. מחשבה, רגש, דיבור ומעשה. אבל הכתוב אומר, בפיך ובלבבך לעשותו. לא מסתדר. גם היינו אומרים, טוב, אולי מלמטה למעלה, אז צריך להגיד, מעשה לעשותו, אחרי זה בפיך ואחרי זה בלבבך. אבל פה הכתוב מתחיל עם הלבוש האמצעי, שזה הדיבור בפיך, ממשיך ללבוש העליון יותר, שזה המחשבה, ואחרי זה שוב יורד אל המעשה. אז איך זה מסתדר? אז זה אומר אדמו"ר הזקן, הכוונה לעשותו, זה לא שכל בחינה היא בנפרדת, אלא כל הדגש הוא בלעשותו. כל הדגש פה, שקרוב אליך הדבר, לעשות הוא איך בפיך ובלבבך. אלא מה? כל האהבה, אתה אמור לגלות את האהבה. איך אתה מגלה את האהבה הזאת, שתביא אותך למעשה על ידי הדיבור. כן, אצל הבינונים ובעלי התשובה, אצלהם העיקר קודם כל זה ללמוד את התורה. כי אם הם לא ילמדו את התורה, איך הם ידעו מה לעשות? זה לא שהם יש להם איזה חיבור אל הקדוש ברוך הוא באופן מופלא, שזה כמו לצדיקים, כמו סיפור עם אבי זושה, שהגיע אליו איזה יהודי, ואמר לו שאבא שמופיע לו בחלום עם פנים מאוד רעות, אז הוא אמר לו שיחפו סביבות הקבר, אולי ימצאו איזה משהו. וגילו שבאמת היה שם איזה מטבע שנפל בזמן הקבורה, כשהיה לה שתי ביד. אז הסיפור הזה התגלגל לגר, והגר אמר, תמהני, זה הרי תלמוד ירושלמי מפורש, שכשיש איזה משהו שהוא לא ראוי, של עבודה זרה וכדומה, שיכול להטריד את מנוחת הנפש הנפטר, אז היא יכולה לבקש מהקרובים לעזור לה בעניין. אז, אבל אמר, תמהני מאיפה להב חסידי לדעת מתלמוד ירושלמי. אז סיפור התגלגל חזר אליה, מזושה, והוא אמר בסיאן בן תלמותו, אני באמת לא יודע מה תלמוד ירושלמי, אני פשוט הסתכלתי איפה שהם, חכמה התלמוד ירושלמי, הסתכלו. לחיים, לחיים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אז כל העניין, של קרוב אליך, זה אהבה שלמדנו עליה בפרק הקודם, שהיא אהבה בבחינת ראותא דליבה, שהיא אהבה שלא, היא לא באופן גלוי בלב, אלא בכוח התבונה שבמוחו, ביגיעה וההתבונות שלו, הוא מצליח לעורר איזשהו רגש מסוים, שהוא יורד למעשה. וזה העניין בלעשותו, ש... זה לא באופן של אהבה אווירה גלויים, אלא בכוח הדיבור הוא מעורר רגש ובחינת תעלומות הלב, שמביא אותו לעשות את התורה והמצוות באופן מושלם. למרות שזה לא ברשפי אש, זה לא אהבה בוערת בלבו. ודבר זה, שיכול האדם מעורר בתוכו את האהבה שבבחינת תעלומות ליבו בלבד, זה קרוב מאוד. ונקל לכל אדם אשר יש לו מוח בקודקודו, כי מוחו ברשותו. למרות שאין ליבו ברשותו, כן, כמו שלמדנו בפרק, בפרקים הראשונים, פרק ראשון שני, שהבעל תשובה קל לו יותר לתקן את המוחים מאשר את המידות. לכל אדם בעיקרון, כי זה הכל משתלשל מהעולמות העליוניים, ושם היה מושג של שבירת הכלים.
השבירת הכלים הייתה במידות של הספירות של עולם הטוב. ממילא, כמו שזה משתלשל אחרי זה לעולם הקטן שבו האדם, עבודת המידות היא הרבה יותר קשה. אז במוח אדם יכול להתבונן ולהפליג בגדולת השם, זה יכול לעורר בו לפי איך מצבו, לעורר בו איזשהו רגע מסוים, לא של אש, אבל שמביא אותו למעשה באופן מושלם. אז זה אומר, וזה, ודבר הזה קרוב מאוד, ונקה לכל אדם שיש לו מוח בקודקודו, כי מוחו ברשותו, יש לך פה משהו שיש לך אותו ביד, אתה יכול להתבונן. גם בזה, כמו שהדמור הזקן, אני אסביר בפרק הבא, כי כל היחידה עכשיו, שהתחלנו אותה מפרק י' זין, עד פרק כ"ה, הדמור הזקן יבאר בכל מיני היבטים את העניין של קרוב, כי קרוב אליך הדבר מאוד. ירחיב על האהבה מסותרת, וכן הלאה שיש בנפש האדם. אז פה הוא אומר, יש לך את המוח. יש מצב שיש לאדם גם אין לו מספיק מוח, אבל אם יש לך מוח, תתבונן במוח. כי המוח ברשותך, וזה ישפיע באופן מסוים על איזשהו רגש מסוים לעורר, שהוא ייתן לך את הכוח לקיים את כל המצוות. ויכול להתבונן בו. מה זה בו? במוחו. בכל אשר יחפוץ. כל העניין זה תקיעת המחשבה. וכשיתבונן בו בגדולת אינסוף ברוך הוא, ממילא יוליד במוחו על כל פנים האהבה להשם לדבקה בו בקיום מצוותיו ותורתו. זאת אומרת, הוא יכול להוליד רגש מסוים של אהבה של לעשות. אפשר לקחת את זה בדוגמה לעניין של עם בני זוג. לפעמים אנשים אומרים, אם אין לי רגש אהבה בוער לבן זוג, אז לא זה כנראה. אבל כידוע שאהבה, כמו שאחרי המעשים נמשכים הלבבות, כמו עם בעבודת השם, ככה הם בני זוג. ריבוי המעשים, ההתבוננות במעשים הטובים של הבן זוג, כל מה שעושה להם אני, וגם כשאני משקיע ועושה מעשים טובים, מעשים דואג לבת זוג בכל מה שהיא זקוקה, לא? זה מקשר. זה מקשר וזה מעורר, גם רגע שהאהבה הזה מעורר אותי לעשות, והפוך, גם מעשים, גם מעוררים את האהבה. אז זה בהתליה. וזה כל האדם. אדמור זקן מסביר ושם פה יסוד מאוד חשוב, ידוע. כן, זה בעצם ציטוט, כן? סוף דבר הכל נשמע, את האלוקים יאהב ואת מצוותיו שמור, כי זה כל האדם. כי זה כל האדם, וזה כל האדם לקיים מצוות וללמוד תורה. אם אדם ירגיש, יהיה לו הערות ודבקות, וכל הלאה, בונוס, זכה, אבל זה לא העיקר. והוא מביא פסוק, כי היום לעשותם כתיב. גם כן, אחד הפסוקים שמה, ושמרת את המצווה ואת החוקים ואת המשפטים אשר אנוכי מצווך היום לעשותם. כל העניין זה, הדגש פה היום זה עולם המעשה. כן? שהיום הוא עולם המעשה דווקא. היום רומז לעולם המעשה. ולמחר, מה זה למחר? אם היום זה העולם הזה, למחר זה העולם הבא. ולמחר לקבל שכריו, כן? העניין של השכר. כמו שנתבאר במקום אחר. והמוח שליט בטבעו ותולדתו על חלל הסמלי שבלב. ועל פיו ועל כל האיברים של כלי המעשה. כן, עוד פעם מדגיש את העניין, שהמוח שליט בטבעו ותולדתו, על החלל השמאלי, שזה חיצוניות הלב. בעוד שצדיקים, פנימיות המוח, יכולה לשלוט על פנימיות הלב, שזה באופן של מלכותו קיבלו עליהם ברצון. אצל הצדיק, זה לא שהוא עושה התקפי על התאוות והרצונות של הלב, של הנפש הבהמית שקיימת אצלו. העץ הרע, שזה המידות של הנפש הבהמית,
אלא אצלו, זאת אומרת, אצל הבינוני, השליטה בלב היא באופן של ממשלה, של כפייה ורדיעה, בכוח ההתבוננות. אצל הצדיק זה באופן של מלכותו קיבלו עליהם, זה הלב נהפך כולו גדוש האבק, והיצעה התבטא לגמרי. ובכוח השליטה הזאת, על חיצוניות הלב, זה גם כן נמשך על פיו, שהוא, יש אצלו הסכם גמור, להגות בתורה, ולקיים את כל המצוות, ממילא כל איברי גופו משועבדים, והם מקיימים את כל המעשים הטובים והמצוות שצריך לעשות. יש פה צירוף מאוד יפה, כמו שהתחלנו בתניה, שגם הרב מביא פה, כל מיני צירופים ללמוד, כי שכל התורה של התניה היא עוסקת בהרבה עניינים של שלישיות. אז פה יש לנו שלישה קלאסית, קרוב אליך הדבר מאוד בפיך ובלבבך לעשותו, אז כבר למדנו כמה פעמים, שעניין של פה, יש כל מיני צירופים, כל צירוף הוא קשור לספירה מסוימת, וזה נע סביב החוכמה בינה דעת, צירופים שונים של החוכמה בינה ודעת. אז בפיך, מה זה יכול להיות? בפיך יש פסוק מפורש בזו, דעת גנוז בפומה. כן, שעיקר הדעת של האדם נגנוזה בדיבור שלו, באופן הדיבור שלו. עיקר ההתקשרות של בני האדם, לכן האדם נקרא דרגת המדבר, זה באופן שהוא מדבר. כל מילה שקולה, לא סתם צדיקים, במילה אחת שלהם יכולים לרפות, רפואה זאת להיות אור פה. לא סתם נאמר תלמידי חכמים אמיתיים, ששיחת חולין של תלמידי חכמים צריכה לימוד. יש בזה... אין מילה מיותרת, הכל יש בזה עניינים. וגם אנחנו, כל אחד לפי איך שהוא מקדש את פיו, אז יש לו כוח הדעת בדבריו, שדבריו נשמעים. אז דעת זה גנוז בפומה בפה, זה הדעת. זה כנגד עוד וב, שזה כללות המידות. וב מרמז בשם הקדשות כוב, כעת כללות המידות. אחרי זה יש לנו... בלבב אחד, הלב זה, זה כנגד הבינה, ליבה, בינה ליבה, בינה ליבה. זה כנגד אמרנו, כנגד עבודת התשובה, אז בינה זה ה', ולעשותו זה חוכמה, כולם בחוכמה עשית, שאבא יסד ברת, זה ביטוי מהזוהר, שהאבא, תחילת החוכמה, היא יוסדת, יוסדת את המלכות, הברה את הבת, הבת הוא זה המלכות, אז כולם בחוכמה עשית, אז זה כנגד היו, אז יש לנו וו זה הדעת, פיכה, היי זה הבין הליבה, זה כנגד הלבביך, ולעשותו זה היו, זה הצירוף הזה כנגד היסוד, זה מאוד יפה, יסוד זה חסידות מוסבר שזה מידת האמת, שכל, היא מאמתת את כל הכוחות האלוקים שמעליה, כל כוחות הנפש, היא מאמתת ומנקסת אותם אליה, ספירת היסוד, ולפני שמתגלים במלכות, ששורשי הלבושים, המלכות זה שורשי הלבושים, כן? עיקר המלכות זה כוח ההבאה של אדם בסופו של דבר, וזה כוח היסוד, זה מידת האמת, וגם זה ממש מתאים לכל הפסוק הזה, שבה אדמו"ר הזקן רוצה להדגיש, כי קרוב אליך הדבר מאוד, זה אמיתי, בפיך הוא נוכל לעשותו, זה כוח ההתקשרות, הוא באופן הזה של קיום התורה והמצוות. אז אנחנו הגענו... לנקודה מאוד מיוחדת, נמשיך עוד טיפה. לאחר שדבר הזה כן הסביר לנו שזה העבודה הזאת שייכת לכל אדם, שאני רוצה להסביר פה דרך הבינוני, והדבר הזה כן, ובכל זאת הוא מסייג, שבכל זאת רשעים הם לא יכולים באמת לעבוד את השם, גם לא באופן הזה, ולמה זה יסביר. אם לא, מישהו רשע באמת. כמו שהסביר עד עכשיו, אדמו"ר הזקן, הבינוני לא נקרא רשע. אמנם יש לו נפש בהמית,
היא יכולה לעלות לו תאבון, היא יכולה לבלבל אותו, היא יכולה להטריד אותו, אבל הוא בפועל עומד איתן כנגדה, ולא נכשל במחשבה דיבור המעשה. צד שני הוא לא צדיק. אבל הרשע, אם לא מישהו רשע באמת, כמאמר רבותינו זיכרונם לברכה, שהרשעים הם ברשות ליבם, ואין ליבם ברשותם כלל. כן, אנחנו הסברנו שהצדיקים, ליבם ברשותם, הם שולטים בליבם, הם דאגו לקוט אותו מכל התאוות, מכל היראות הנפולות, והנשמה האלוקית שלמדנו היא ישועה במוח ובחלל הימני של הלב, התפשטה לגמרי, כל הלב כולו רצוף אהבה, גדוש ומלא באהבת השם, בעוד שעד בינוני, ליבו לא ברשותו, מצד אחד, כמו אצל הצדיק, אבל מוח שליט אל הלב אצלו. זאת אומרת, יש לו בחינה של ליבו ברשותו, אבל לא בשליטה כמו שזה אצל הצדיק, ואילו הרשע. הוא ברשות ליבו. כיוון שהנפש הבהמית שלו היא שולטת על הלב באופן מוחלט, היא שולטת, תלוי, כמו שהסברנו, יש רשע וטוב לו, שיכול להרהר מדי פעם אחרת, אבל בפועל, במחשבה דיבור מעשה, הוא נכשל די הרבה, יש בזה כל מיני רבדים, כמו שלמדנו, אז בגדול, הוא ברשות ליבו. הנפש הבהמית יכולה לשלוט בו, להגיד לו, לדבר, להגיד דברים לא נכונים, דברים לא טובים, לחשוב מה שלנו לא טובות, מעשים לא טובים. וזה היה הדמור הזה, כן אומר, וזה עונש, זה שהם ברשות ליבם. זה לא מצב מתוקן, אדמור הזקן אומר, וזה עונש על גודל ועוצם אבונה. זה עונש, זה כסיבה ותוצאה. בגלל האבונות שהם עושים, ניקח מהם הבחינה הטבעית של מוח שליט על הלב, שהם יכולים להתבונן במוח, ולשלוט ברמה מסוימת, משמעותית, על הלב, באופן כזה שיכול להביא אותם לשליטה על המחשבה, דיבור ומעשה שלהם. זה, אדמו"ר הזקן אומר, וזה עונש על גודל ועוצם אבונה. ולכן, איך אפשר לומר בהם, הרשעים, שהדבר קרוב לו, שגם להם קל לקיים את המצוות במחשבה, דיבור ומעשה. אז אדמו"ר הזקן אומר, זה לא דיבר עליהם. למה לא דיבר על הרשעים? כי לא דיברה התורה, ולא דיברה התורה במתים. התורה מדברת על אנשים חיים, ואלו שבחייהם קוראים מתים, זה הרשעים. התורה ניתנה לאנשים חיים, ולא ניתנה למתים. והרשעים בחייהם קוראים מתים. כוונה מבחינה רוחנית, הם נקראים מתים, שמרחם עליהם. כי באמת, אצלהם, טבע הלב, של הנפש הבהמית הוא בתוקפו. והוא שולט בהם לגמרי, עם כל התאוות והיצרים, כעסים, הקפטות וכוחי ועוצם ידי. וכמו שאת מזקן אומר פה, אי אפשר, הם לא יכולים להתחיל את עבודת השם, עד שהם לא שוברים את ליבם, את לב האבן הזה. כן, נקרא את השון אדמור הזקן, כי באמת אי אפשר לרשעים להתחיל לעבוד השם, להתחיל לקיים את התורה מצוות, מתוך איזשהו רגש, נפש, בעבה, בירה, בלי שיעשו תשובה על העבר תחילה, לשבר הקליפות, שמסך מבדיל ומחיצה של ברזל המפסקת בינם לאביהם שבשמיים. אז זאת אומרת, יש איזושהי נקודה שאתה חייב ליישר קו. אתה רוצה להתחיל להתקדם, אתה חייב ליישר קו. אתה לא יכול להתחיל לעבוד את השם בלי לעשות תשובה ברמה מסוימת על אהבה. מה זה אומר? לשבת הקליפות האלה. להתחרט, להתחרט. כי אתה לא יכול להחזיק בעבירות עדיין, כן, לתת צדקה ולהמשיך לגנוב. או לא יודע מה, לרצוח, זה לא זה, אחד ושלום, כן, זה באופן מוקצן. כל אחד לפי רמתו, כל אחד ניתן
ולכן באמת, הוא בין או לא בינוני, אבל וואי בינוני, הביטוי החסידי אומר. כל אחד, לפי ערכו, הוא אוחז עדיין בכל מיני עניינים, והוא לא עוזב אותם. כל עוד הוא לא יעזוב אותם לגמרי, הוא לא ישבור את ליבו ויגיד, אה, אני לא רוצה. אז שוב, זה יכול להיות דבר אחד, אנחנו יכולים יום אחד לעשות תשובה על דבר מסוים ולהפסיק איתו. ויכול להיות שנחזיק מעמד, יום, יומיים, שבוע, חודשיים, שנה אפילו. זה יהיה מאוד יקר לפני שנדבר. כמובן שיש הרבה דברים שעשינו על חזור מהם, ברוך השם. אני רוצה לציין פה, ובזה באמת גם נסיים, ונמשיך, נסיים פה את לשון אדמו"ר הזקן. כי באמת אי אפשר להרשאים להתחיל לעבוד השם בלי שיעשו תשובה לאהבה התחילה, לשווה הקליפות שהם, הקליפות, מסך מבדיל ומחיצה של ברזל המפסקת בינם לאביהם שבשמיים. ואיך שוברים את הקליפות? על ידי שבירת ליבו ומהירות נפשו על חטאיו. כמו שכתוב בזוהר על פסוק זבחי אלוקים, רוח נשבר, הלב נשבר בגומר. איך שוברים את הרוח הסיטרא אחא? שעל ידי לב נשבר, נשברה הרוח הטומאה דסיטרא אחא. עיין שפרשת פנחס, דף השמם ופרשת ויקרא, דף ח' ודף ה' עמוד א' ומפירוש הרבי משה זכות השם. כן? שכל הקורבנות שבתורה הם לשם הוויה. מה אפשר להקריב לשם אלוקים? זה לשבור את רוח הסיטרא של הגאווה והקליפות. והיא בחינת תשובת הטעם. העניין של שיבון הלב שאדם מתחרט על החטאים שלו ועוזב, זה התשובת הטעה, זה ככה, אפשר איכשהו להתחיל לעבוד את השם. אז קודם כל, הייתי צריך להתחיל את זה אולי בסוף, אבל בהתחלה, אבל גם, לא צריך לדעת בסופן, שבדעת השם הלימוד של השיעור הזה יהיה לימוד נשמת, בני בחורי מנחם מנדל, בן זוהר, וגם יהודי יקר, הקים עולה של תורה, יהודי זה תשובה, זה ממש דוגמה, יהודי יקר, שאיך אומרים, מזלי חזה, היה חולק בתקופה ארוכה, ביקש שכולם כל הישיבה והכולל שולקים פה בנתניה, ביקש שיבואו כולם, יתוועדו איתו, ביו את כיס, ביו את כיס, חג הגאולה. פחות משבועיים אחרי זה, בשבת האחרונה, מסע נשמתו, יהודי שבא ממקומות לא פשוטים, והוא בעצמו סיפר שהוא היה במקום לא פשוט, ממש בידיעתה התחתונה, והוא החליט שהוא רוצה לעשות קידוש. אמר, תביאו לי יין, תביאו לי יין עכשיו לעשות קידוש. זה היה בשבת. והוא אמר לו, מה קידוש? אתה לא שומע כלום. אתה בכלל מניח תפילין? הוא אומר, יום ראשון אני מתחיל על התפילין. תביאו לו עכשיו לעשות קידוש. ואיך שהוא יצא, ממקום שהוא היה, עזב את כל עסקיו, כל עיניו, יצא מכל השותפות, שותפויות המקולקלות שהיו לו, ושילם את כל חובותיו שהיו לו, ובשביל את הכסף, ומצא איזה מקום להקים שם לאט לאט, ממש בעשר אצבעותיו, בית כנסת, שלאט לאט גדל, ושבנה שם מקווה טהרה לנשים, מקווה טבילה לגברים, בית תפילה ותלמוד תורה, בית מדרש קודש פתוח 24 שעות ביממה, מקום פתוח, ולומדים שם, לומדים מילה וחסידות וקבלה, ובאמת, זכות גדולה גדולה. זה תשובה נפלאה, זיקה את הרבים. שבעזרת השם גם הלימוד התורה זה יהיה לילוי נשמתו, ובזה נסיים להיום. לחיים, לחיים, המשך ערב מעניין, כל טוב, בבית מדרש נשמת.